אביב נתמחת הרוח לא רוצה לנשום. והלכות לא מפה אותי חונקת בבית קפה בין השכונות, עוד לא קיבלו את האורות. על כיסא ישן לבדה יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשת לסגת. ברוח בעני וימי משכחה מבט קטן אותי מאזינה לשטח. היא מזמינה הפוך לשנינו ואני זומרת על החור. איזה חום אולי נרוץ שואלת, קרמל דירה סגורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון המפתחות פותחת דלת, שולחן קטן וכזאת שואלת מה תרצה לשתות. אני מרגיש ממש כמו דמות מספרת, שני כוסות על השולחן ומודדת ומודדת אותי אומרת חיוך קטן ללב שלי נכנסת. היא מזמינה הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום אולי נזוז שואלת, קרמל דירה סגורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון בין כל מה שקורה בינינו, מדליקה מזגן בגלל החום. איזה חום אולי נזוז לחדר, אם אתה רוצה אתה יכול להישאר פה גם לישון. איזה לישון בלילה לא עושה חשבון. הפוך לשנינו ורק מתלוננת על החום. איזה חום אולי נזוז שואלת, קרמל דירה סגורה ממש קרוב לדרך השלום. נזמין חשבון בין כל מה שקורה בינינו, מדליקה מזגן בגלל החום. איזה חום אולי נזוז לחדר, אם אתה רוצה אתה יכול להישאר פה גם לישון. איזה